פרק 6. 6. עבר מהר. אה, קטי, עבר מהר. ועם זאת, מי שלא ראה את 1, 2, 3, 4 ו-5, תלכו לערוץ יוטיוב או של אבי או שלי, ותתעדכנו כי יש שם חומר ששווה כסף. זהב, כסף זהב ויהלומים. כסף זהב ויהלומים ונחושת ודלק וכל מה שיקר. וואו, וואו, אני חושב ש... באמת, אנחנו גם עוברים על התכנים הרבה פעמים. זאת אומרת, אנחנו מכינים אותם, אנחנו בונים אותם, אנחנו מזקקים אותם, מדייקים. נכון. ואנחנו גם שמים לב שבאמת אנחנו התחלנו הרבה פעמים מהמקרו. זאת אומרת, התחלנו מהבגדול, ואנחנו כל פעם יורדים לרזולוציות בכל מיני זוויות, באמת בשבילכם לכסות את הכל. ולתת גם דברים פרקטיים. פרקטיים, ואני חושב שהפעם, קטי, בחרנו את הדבר הכי פרקטי שיכול להיות. והכי מפוצץ. הכי מפוצץ. ושאלה שכל מנהל, כל מנהלת, כל מנכ״ל, כל דרג ניהולי נתקל בו, מתעסק בו, זה משהו שמעסיק אותם לא פעם ולא פעמיים, באמת ככל שהקריירה מתארכת, פוגשים את זה גם יותר. אני רוצה לדעת מה זה. מה עושה מנהל שמבין שהעובדים שלו לא מרוצים בעבודה? כמובן יש לזה רמות שלא מרוצים, נכון. ולאיפה זה מגיע, אז אנחנו כן נשתדל ככה לגעת בדברים היותר נפוצים ו... נדבר פרקטיקה, בעיקר פרקטיקה. שוב, שאלה פרקטית. מה עושה מנהל שמבין שהעובדים שלו לא מרוצים? קטי, בואי קחי את זה ככה מכאן, כי באמת זה, אנחנו מבינים שיש פה כמה רמות. זאת אומרת, מה הוביל לזה? מה, איך ניגשים לזה? מה קורה שזה כבר סופי? זאת אומרת, יש הבדל בין לא מרוצה ונשאר, לבין לא מרוצה והולך. והלך. אז מה עושים, או מה עושים ברגעים שהוא הולך, או תוך כדי? נושא מאוד חשוב, באמת, לכל המנהלים, מנהלות. משאבי אנוש, אני חושב שזה פוגש נכון. את כולם, ושוב, האנשים האלה גם ממשיכים להיות שגרירים אחרי שהם הולכים. איך אנחנו מוצאים את השגרירים שלנו החוצה? אני קראתי שבוע שעבר, גילוי נאות, קראתי שבוע שעבר דוח של סטטיסטה, החברה העולמית, על מה הסבירות שעובדים יחזרו לחברות, הסטטיסטיקה לא מעודדת בעליל, קטי, את לא. כמה, 8%? עזוי, משהו עזוי, לא רוצים לחזור לחברות של זה. ברור. לא רוצים לחזור, אז חבר'ה פעם חושבים על שימור עובדים ברמה של עכשיו, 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 או טוב, אם הוא הלך, אז כאילו זה forever. אז הרבה יותר מזה. אנחנו באמת, הרבה הרבה יותר חמור. הרבה, חד משמעית, כן. ואני חושב שמה שמייחד ככה את הפרקים שאנחנו מדברים עליהם ואת התכנים, זה שהם תמיד לטווח הארוך. זאת אומרת, תמיד לראות את התמונה הרחבה. ובסופו של דבר, ההבדל בין מנכ״ל היא טובה, מנכ״ל טוב, זה בהסתכלות לטווח הרחוק. זה לדעת לאיפה משיטים את הספינה, אוקיי? כי גם ילד יכול לנהל את החברה ליום אחד ולהיות מלך ליום אחד. גם ליומיים, השאלה מה תהיה התוצאה. השאלה באמת מה קורה אחרי זה, מה קורה אחרי שהוא הולך, מה קורה בפועל. אז זה ככה הדברים שאנחנו רוצים להתעסק עליהם. אז קטי, איך את רואה את זה? זאת אומרת, עכשיו מנהל מבין, אוקיי, יש לו את ההבנה, לא משנה מה היה לפני, הוא מבין שהעובדים שלו לא מרוצים. איך את רואה את זה? אז בואו נתחיל, קודם כל נבין שהוא הבין לבד, או שבאו ואמרו לו, אוקיי? חברים, אם אתם הבנתם לבד שעובד שלכם כבר קצת עם פרצוף חמוץ, או לא מרוצה, או כבר לא עם הרבה מוטיבציה, או משהו שם בעבודה לא מדויק, זה אתם הבנתם שהוא לא מרוצה, אוקיי? תקעו בברזל כל הדוכן, תמנעו המון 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 טעויות והמון, נקרא לזה ככה, בזבוז כסף, ותקחו אותו לשיחה. ופשוט, בפשוט, בפשטות להגיד לו, אני רואה שאתה לא מרוצה, שלא טוב לך. האם זה משהו שקשור לעבודה? האם זה משהו שקשור באינטראקציה שלנו? האם זה משהו שקשור לסביבה? האם חסר לך משהו ביכול להיות שזה בכלל בבית? אבל העובדה ששאלנו ונתנו לו לגיטימציה ותמיכה, זה עבר. מדהים. אז אני רוצה שאפילו, ניקח את זה אפילו יותר אחורה, קטי. זאת אומרת, היום מנהל או מנהלת שמבינים שהעובדים לא מרוצים. אוקיי? יש פה בעינייך הבדל בין האם זה מגיע למצב, זאת אומרת, האם יש הבדל במצבים שעובד בא ואומר אני לא מרוצה, כן. לבין זה שהמנהל פשוט הוא מתאר לעצמו, או שהוא רואה בהתנהלות של העובד, שהוא יכול להיות יותר יעיל והוא מעדיף שלא, או בחשק שלו לעבוד. האם יש הבדל בין מצב שעובד בא ואומר אני לא מרוצה, לבין פשוט רואים קצת איזושהי שחיקה. אז אני אגיד, כשאתם רואים קצת שחיקה, זה אומר שזה בדרך, ועדיף לבוא ולשים את זה על שולחן. זה כמו הפיל שלא מדברים עליו בחדר. יפה. הוא רואה את זה, אני יודע את זה, אף אחד לא מדבר. מרגישים את זה, כן. כשעובד בא
ואומר, אני לא מרוצה. זאת אומרת, זה הגיע למצב כזה. למצב שהוא בא, חברים, זה כאילו, אם הגבול הוא פה, והוא הולך לעזוב, ואנחנו שמים לב שהוא לא מרוצה, הוא בא ואומר, זה כאילו חצי רגל בחוץ. אם זה הגיע למצב שהוא אומר, זה נורא. כן, זה אומר שכאילו הוא ממש מעוטד בכל הדגלים של חבר'ה, אם אתם לא תתייחסו אליי ברצינות, אני עוזב. אם הוא אומר את זה במפורש, אז זה חד משמעית. ועם זאת, כמו בכל מערכת יחסים, אוקיי? כמו בכל מערכת, כמו בנישואים, נכון? זה כזה, אני לא רוצה להגיד מה מפריע לי, אני רוצה שידעו לבד, אוקיי? היחס הזה של אני שם לב אליך שמשהו לא בסדר, שווה המון לעובד, וזה מה שגם יכול להשאיר אותו. כי אם אני באה ואני שם את זה לשולחן, ואני אומר, וואלה, אני שם לב שאתה ככה וככה, מה התת-מודע שלו, מה המוח שלו אומר, וואו, הסתכלו עליי, שמו לב שלא טוב לי, ואשכרה אכפת להם כדי לדבר איתי על זה, אז אנחנו יכולים למנוע פה המון המון, נקרא לזה ככה, אי נפילה מהצוק ואי עזיבה. מדהים. מדהים, מדהים. אז יש פה באמת את העניין של השלב הקודם. זאת אומרת, המנהלים צריכים להבין קודם כל באמת איך הם ניגשים לזה. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך ברמה של, אוקיי, מה עושים? זה כבר, אנחנו עוד שנייה נגיע לזה, אני מבטיח, כי אמרנו שככה נדבר פרקטיקה. מה שכן, מה היה יכול להוביל לזה שזה לא היה קורה? זאת אומרת, שהעובדים כן יהיו מרוצים. מה אני יכול לעשות אותו מנהל? בחיי היום-יום, שיש לי אינטראקציה עם העובדים ברמה של שעה פה, שעה שם, ברמה היומית, מה אני יכול לעשות? לאו דווקא עכשיו להוציא תקציבים. בלי תקציבים, אנחנו מדברים בלי תקציבים. מה אני יכול לעשות ברמה השבועית אולי, ברמה החודשית, כדי שהעובדים כן יהיו מרוצים? אוקיי, אני אחלק את זה לשתיים מאוד מאוד פשוט. אם יש לכם טיפה יותר זמן, והארגון שלכם עם יותר משאבים, נקרא לזה ככה, כן, הודעת שבועית של התעניינות. איי, איך עבר לך השבוע? האם יש משהו שאני יכול לעזור לך או להועיל לך? אוקיי? הודעה אישית. זאת אומרת, לא אישית. איזה ניוזלטר, או לא, איזה לא, סקר לא. סביבות רצון. להיכנס למשרד, אוקיי? מייל, הודעה, להיכנס רגע למשרד. תגיד, יש לך 5 דקות, אני רוצה, יש לך הכל, האוכל שאתה מזמין, זה, הכשרות, סבבה, זה. יש מדהים, כל מיני, מתעניין. יש לנו גם מלא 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 פרמטרים שאנחנו בודקים. חבר'ה, אוקיי, אין לכם זמן פעם בשבוע. אין בשום דרך. אתם תגידו לי, אנחנו עובדים 14 שעות ביום, אין לי שום אפשרות. בסדר? פעם בחודש, 31 לחודש ו-30 לחודש ו-29 לחודש, אתם מחלקים בין כמה עובדים שיש לכם, ואתם שולחים להם את אותה הודעה, או שמרימים להם שיחת טלפון, או נכנסים אליהם למשרד בצהריים או רבע שעה לפני שהם הולכים הביתה, אוקיי? ואומרים להם, היי, מה קורה? תקשיב, אני רציתי לדעת האם יש משהו שמפריע לך. יש משהו שאנחנו יכולים להועיל? איך עבר עליך החודש? האם יש לך את כל מה שאתה צריך? הכיסא הזה נוח לך? אז כי יש הרבה הרבה דברים. זה לא חייב להיות הכל. אתם יכולים כל פעם לשאול שאלה ספציפית. כי למשל, יש לי הרבה לקוחות, אוקיי? שהם חרדים והם משתלבים בשוק העבודה בתוכנה. אז מבחינת הקשרות והאוכל, אז יש להם משהו אחר. אז אפשר לבוא ולשאול, תגיד, מבחינת האוכל זה מסתדר? נוח לך, האם אתה יכול לחמם, טה-טה-טה-טה. אחרי זה, מישהו שיושב לבד או מגיע מאיזשהו מקום, תגיד, זה בסדר? איך מבחינת הרכבות? יכול להיות שאתה תרצה להגיע לעבודה רבע שעה יותר מוקדם או יותר מאוחר? מדהים, ברזולוציות האלה. כן, ממש לבחור משהו נורא נקודתי, ופעם בחודש. פעם בחודש, כמה אתם מנהלים? 20 עובדים? הודעה כזאת, כמה זה יכול לקחת בהתנר? להקדיש מחשבה לדבר הזה? זאת אומרת, ברמות האלה. אני אפילו באמת אקטע אותך, סליחה, ואני אגיד, לא צריך להקדיש מחשבה. כי אם אני עובד עם הצוות שלי, אני יודע איפה כל אחד גר, אם הוא מגיע על קורקינט, על אוטובוס, באוטו, אני אפילו לא צריך להקדיש מחשבה, כי אנחנו דנים בסיפורים האלה בבוקר, מדהים. כל הזמן. אז אני רק צריך לבחור נושא ששמעתי בצהריים ולשאול אותו. מדהים. אז זאת אומרת, זה מתחיל באמת מהאינטראקציה של כמה אני משקיע. שאלה. של שאלה. שאלה אחת בחודש. שאלה אחת בחודש, קצת התעניינות. ובעצם, אוקיי, בואי נגיד שמנהל עושה את זה. אוקיי, עכשיו באמת הוא, האם יש עוד דברים? זאת אומרת, יש פה הרבה מדברים על העניין של ניהול עובדים. ניהול עובדים, ניהול עובדים, שימור עובדים, וכל העניין הזה של, ותמיד מסתכלים על זה, אני חייב לומר לך, קטי, מסתכלים על זה תמיד ברמה של זה מול זה, זה מול זה. האם כשאני עושה איזשהו זום אין או זום אאוט, או כשאני בוחן את הדברים, האם בעצם זה קשור גם בסביבה של העובדים? זאת אומרת, אני רגע מוציא שנייה את ההנהלה, או את המנהל, את המנהלת,
מחוץ לתמונה. ואני אומר, אוקיי, אני רוצה שלבחון רגע את הסביבה של העובדים. ביניהם. אוקיי. האם יש לזה משמעות? כמובן, יש משולש מאוד מאוד פשוט שצריך לשים לב אליו, אוקיי? זה העבודה שלי מול הבוס הישיר שלי, שיכולה זה יכול לקלקל לי את החוויה, או לשפר. או לשפר. כן. פלוס צלע נוסף של אני מול המחלקה שאני עובד בה, אוקיי? או הארגון, ואני מול הלוגיסטיקה של הארגון, של מה אני אוכל, איך אני מגיע, הפסיליטיז, איפה אני יושב, מה אני עושה. אתם חייבים לפחות במינימום לדאוג שהשתיים מתוך שלוש יהיו סבבה. אממה, המנהל והקשר הישיר שלי עם המנהל והקשר הישיר שלי עם הקולגות, זה דבר שחייב להיות בתוך הפרמטר. כי מנהלים, או תמיד אומרים, עובד, אוקיי, הוא לא עוזב ארגון, הוא עוזב בן אדם. היחסים בינינו מתקלקלים, אני עוזב אותך, אני לא עוזב את הארגון. כל הארגון סבבה לי, המחלקה שלי סבבה לי, אבל אני בתקשורת יום יומית. השכר אולי סבבה, הכל סבבה. הכל סבבה, וגם אם השכר לא סבבה, אני אשאר ואני אעזוב בגלל, אוקיי, התקשורת הבין אישית. אנחנו לא, אני עכשיו מתקשרת להוט, אוקיי? עונה לי נציגה, אני לא מקבלת את השירות. מה אני כותבת בפייסבוק? הוט חברה שתה-תה-תה-תה מתייגת את הוט בינינו. מה הקשר בין הוט ולבין הנציגה שנתנה לי את השירות? אפס. וואו. חוץ מהעובדה שהם סחרות. שרפנו בעצם ארגון שלם בגלל בן אדם אחד. וזה מה שקורה. אבל אנחנו לא שורפים את הארגון. אני עדיין משתמשת בהוט, אבל אני פשוט בגלל הנציגה הזאת שהייתה, ואז מה כותבים? עכשיו בדיוק לידיד שלי כתב את זה בפייסבוק, סיפר את הסיפור והוט והוט והוט, ואז התחיל מלא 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 תגובות. עכשיו, כששאלתי אותו מה קרה, הוא פשוט סיפר לי שהנציגה לא הייתה נחמדה, ולא משנה, הסיפור היה מול הנציגה הספציפית בדבר נורא נורא ספציפי, אבל מה קרה? כמו שאתה אומר, שרפנו ארגון שלם. זאת אומרת, וזה גם ככה מבחינת העובדים. עכשיו, יש פה באמת את העניין, אחד צריך לשים לב אליו, וברמה של אולי להעביר עובד אחד למחלקה אחרת, או לגרום באמת שהאינטראקציה בין העובדים תהיה טובה, זה דבר אחד כשלעצמו, ויש פה באמת, כמו שאמרנו, את האינטראקציה של המנהל, או המנהלים, או דרג הניהולי, בין העובדים. אז את זה הבנו. עכשיו, מה קורה בסופו של דבר, עכשיו אנחנו נלך רגע לפרקטיקה. אוקיי, מנהל שמבין, כן, אין בעיה. מנהל שמבין עכשיו שכבר העובד צריך לצאת. זאת אומרת, העובד כבר עוזב. מה הוא יכול לעשות? כי באמת הזכרנו ככה את הסטטיסטיקה לפני זה, של סטטיסטה, ואנחנו גם נפרסם אותה. אז מה צריך, מה הוא צריך לעשות? מה עכשיו הוא עושה? אותה מנהלת, אותו מנהל, מה הוא עושים? עובד בא, אומר, אני זהו, אני עוזב. לקחת את האחריות, לשאול אותו קודם כל כדי ללמוד לעתיד, לשאול מה לא היה בסביעות רצונו, או מה, מה פגע שם, ואז גם כן לעזור לו ונקרא לזה ככה, ללוות אותו מהחברה בצורה הכי יפה שיש, כדי שהוא יישאר שגריר טוב, ולפחות שיגיד, וואלה, לא הסתדרתי לעבוד שם, אבל הם היו באמת בסדר כשסיימתי את העבודה והם השקיעו. יחס אנושי, משהו שאנחנו שכחנו קצת שיש בחברות. מדהים, ואני רוצה אפילו לחזק את מה שאמרת, כי הרבה פעמים עצם זה שזה קורה, שבאים ומראים את הנכונות, כן להשתפר, ולא נכנסים לאיזושהי מגנעה, אתה רוצה לעזוב, אין בעיה, טוק, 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 יאללה, בוא נסדר את זה, יאללה, ביי, בוא נתכסח. עצם זה שאני בא, ואת אמרת בדיוק, לקחת את האחריות, ולהראות כן נכונות. אוקיי, בוא, אם כבר מסיימים, ואם אין ברירה, כי אם באמת מדבר פה בו נכס, אחר כך אני צריך לגייס, אני צריך להשגיע הרבה משאבים. להבין רגע, מדבר פה בו נכס, הרבה פעמים, עצם זה שאנחנו פה מביאים נכונות, מביאים אחריות, הוא עדיין יכול להישאר. זאת אומרת, הוא אומר, אוקיי, אני רוצה לעזוב, כן סופי, לא, הוא יחשוב, יכול להיות גם שהוא יישאר אצלנו בארגון, אז זה דבר אחד. מה, קטי, מה קורה? אני רוצה לשאול אותך שאלה האחרונה, ואנחנו ככה נסיים, שוב, אמרנו פרקטי, אמרנו שאני אעשה את זה בצורה מדויקת, מה קורה אחרי שהוא הלך? זאת אומרת, האם יש איזשהו קשר עדיין בין הארגון לבין אותו בן אדם שהולך? זאת אומרת, הוא היום, הוא מעכשיו שגריר שלנו. נכון? נכון, אני חושבת שאף פעם אין, כי ברגע שהבן אדם יוצא שוכחים ממנו, ואני מציעה פה הצעת ייעול ששווה המון המון כסף ושאף אחד לא עושה אותה. פולו-אפ לעובד שעזב. מטורף. מדהים. שיחה אחת. אחת! אחרי שהוא עזב. היי, מה קורה? אנחנו יכולים לעזור בעוד משהו? רק רצינו להגיד שוב תודה על התקופה שהיית אצלנו. אם יש עוד משהו, אם אתה צריך המלצות. לא מייל, לא קולד אימייל, לא בולשיט כזה. סבבה, אתם יודעים מה? אין בעיה. לא בא לכם להתקשר. הודעה אישית בוואטסאפ לכולנו, יש את המספרים של כולם. מדהים.
מדהים, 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 מדהים. בזה שהוא לוקח אותנו לעניין של עושר ארגוני, זה משמעות. עושר ארגוני זה משהו שמייעל, שחוסך לנו מבחינת עלויות, גם ברמה הכלכלית, גם ברמה היומיומית. יש פה, זה פוגש לנו כך הרבה דברים. זה עצם זה שהעובדים שלנו הם שגרירים שלנו תוך כדי, זאת אומרת, ב-ongoing של החברה, תוך כדי שהם עובדים, זה נכון. עצם זה שהמועמד עצמו, בחוויית מועמד שלו, הוא גם הופך להיות איזה סוג של שגריר, בעצם זה אחרי שהוא עוזב, הוא גם ממשיך להיות שגריר, לא משנה מה הסיבה. הוא ממשיך להיות שגריר, וחשוב רגע להבין את זה. השם שלנו, המותגיות שלנו היא תלויה באנשים, לא יעזור. תעשו פרסומות, תעשו שיווק, תעשו מיתוג, תזמינו הרצאות העשרה. הכל בסדר גמור. האנשים האלה הם השגרירים שלנו. חשוב לזכור את זה. נכון. הם הכוח. אוקיי, זה לא רק בעצם זה שהם עובדים בחברה, הם שגרירים. לא. גם שהם יוצאים, הם שגרירים, ולא משנה להם איפה הם יגיעו. יכול להיות שיתקדמו, יכול להיות שלא יתקדמו, יתקדמו התקדמות רוחבית או אורכית. תמיד הם ישגרו, השגרירים שלנו. זה משהו שבאמת יכול לקדם כל ארגון. זה חלק מהמיתוג מהשיגה האמיתי. חד משמעית, חד משמעית. ודעת מה, אני גם הרבה פעמים אומר לחברות, עצם זה שעובד, המשיך כבר הלאה. לא אומר שהוא יכול לעזור לי בגיוס להחליף אותו. נכון. הוא יכול לעזור לי באמפלויר ברנדינג שלי. הוא יכול לעזור לי. הוא עדיין חלק ממני גם אם הוא לא חלק פורמלי מהחברה. בדיוק. ודעת מה אפילו? זה לוקח אותנו, מי שלא ראה אגב את הפרק הקודם, בתרבות הלמידה בהתפתחות, אני מכיר אפילו מקרה של עובד שבא, ואחרי שהוא כבר עזב, הוא עזר לחפוף את העובד שבא אחרי זה. יש איזה ערך כל כך מטורף. נכון, וזה גדול. זה ענק, ענק, ענק. זה היה פרק 6 כבר. נכון. חברים, ללכת לראות את 1, 4 ו-3 ו-2 ו-1 וכל הפרקים. את כולם, לכו לראות את זה בערוץ של קטי. ובערוץ של אבי. בערוץ של אבי, שלי. וואו, תענוג, תקשיבי, הזמן טס. כן. הזמן טס, ויש פה כלים, אנחנו כבר עובדים על הפרקים הבאים. פרקטיות, דיוק, וגם כמה משתנים שזה ככה יהיו, כן, משתנים שזה ככה יהיה כמה שיותר מעשיר, מדויק לכם. מוזמנים להזמין הרצאות מקטי בכל העולם הזה, מוזמנים לפנות אליי באמת וכל מה שקשור גם בעולם הזה, עולמות של לינקדין, וכל איך שזה פוגש אתכם. קטי, תודה. נתראה בפרק 7. תודה רבה. בפרק 7, תודה רבה.